אתה בטח זוכר את הימים הנפלאים היום שהיינו הולכים לספרייה והיינו לוקחים ספר והספרנית הייתה רושמת את השם שלנו ומתי לקחנו והיינו צריכים להחזיר אותו בתאריך נקוב. ומי שהיה מחזיר באיחור היום קונסים אותו. נכון, היו קונסים, אבל היה משהו נורא יפה בדבר הזה, אז זה כבר עולם שהולך ונכחד, ויש מי שמנסים להחיות אותו, אבל בעולם המודרני, בעולם העכשווי, באינטרנט. שלום לעמית כהן ואופיר סלע. שלום, היי, דן. שלום לכם. אז זו המטרה, לפחות בשלב הראשון של פישבוק? כן, אנחנו זיהינו, בעצם לפני כשנתיים כל הדבר הזה התחיל, ואנחנו זיהינו שיש מצב שבו לאנשים יש הרבה דברים, הרבה מוצרים, הרבה פריטים בבית, שהם כבר לא עושים בהם שימוש. זה יכול להיות ספרים, תקליטים, סרטים, מוזיקה, צעצועים, ובאותו זמן אנשים אחרים קונים את אותם דברים בכסף, כאשר אפשר פשוט לקבל אותם. אוקיי, איך זה עובד? נגיד, יש לי ספר, סתם, איזה ספר כדי להגיד? הלב. אני הייתי ממליצה על ספר, כן, אבל יהרגו אותי אם אני ממליצה על ספר שלך, כן. לא, לא. אתה רואה? אמרתי, יהרגו אותי. למה את חושבת שהספר שלי, כבר אנשים רוצים להיפטר ממנו? רגע. אני אתן לכם דוגמה. אופיר לפני, בעצם, זה סיפור שאופיר אוהב מאוד לספר, ואתה רוצה לספר אותו? כן. יאללה. לפני שנה וחצי בערך, ביום הולדת שלי, אשתי קנתה לי ספר שמאוד רציתי. ברוח הדברים לא נזכיר שמות, אבל באמת היא הזמינה במיוחד ספר, שילמה עליו מחיר מלא, כמעט 100 שקלים, ומאוד שמחתי והכל, אבל אחרי שעתיים הגענו לבית של חמותי, ובאופן מאוד אירוני ראינו את אותו ספר בדיוק מונח שם על המדף, צובר אבק. והסיפור הזה הוא קורה, אני מניח, להרבה מאוד אנשים. מי יותר התבייס, אשתך או אתה? אני חושב שאני, זה בינינו ככה. אז בעצם אמרתי, אם הייתי יודע שיש לה את הספר הזה, מן הסתם הייתי לוקח אותו משם. ובתכלס, ניקח את האנשים שאפילו מגיעים לכאן כל יום. יש להם בבית מאות, אם לא אלפי ספרים, אני לא יודע כמה אנשים מגיעים לפה, אבל בניין משרדי, מקום עבודה, בית ספר. יש מלאי בלתי נדלה של ספרים, שפשוט יושבים שם וצוברים אבק. ובאמצעות פישבוק אתה יכול... אבל איך זה מתבצע? אז הנה, בדיוק. אתה פשוט רושם את הספרים שיש לך בבית, אתה רושם אותם באתר, יש לך ממש ספרייה באתר, מדף כזה. זה כמו מוזיקה בעצם. נו, ומה? ואתה פשוט רושם את הספרים שיש לך, ואנשים יכולים לחפש את הספר שהם רוצים, או סתם לשוטט בקטגוריות. נניח שאני מצאתי את הספר אצלך שאתה שמת... אז אתה לוחץ על כפתור, בקש ספר. אוקיי. הודעה נשלחת אליי, שדן ביקש את הספר שלך, אני מאשר או דוחה את הבקשה, ואנחנו... אישרת, מה קורה הלאה? אישרתי, ואני פשוט מתאם איתך דרך המערכת מסרונים של האתר, מתי פעם הבאה שאנחנו נפגשים, ואני פשוט מביא את הספר איתי. אז צריך להיפגש וצריך להביא כסף. אין כסף. מה אין כסף? השליחות הזאת תעלה לכם, הרי כבר העלו את מחירי הדלק, אתה יודע כמה זה יעלה לכם? לא רק השליחות. פה נכנס בעצם העניין. למה שאני אתן לך את הספר שלי בחינם? אני מוכן לתת את הספר, אבל אני רוצה בעדו סכום. זאת בדיוק הנקודה. שאלה מצוינת. זאת שאלה מצוינת, כי באמת יש אתרים שעושים עבודה מצוינת בעניין הזה. אתרי יד שנייה, אתרים של נתינה, ואנחנו זיהינו איזשהו צורך שאנשים רוצים לתת דברים שיש להם, ולא רוצים להתעסק עם כסף, אבל גם לא, בדיוק, לא רוצים לצאת פריירים. ופה אנחנו נכנסים. אתה יכול פשוט לתת את הספר או כל מוצר אחר, כי אנחנו בעצם נאפשר גם מוצרים אחרים, ותקבל בתמורה קרדיט. עם הקרדיט הזה תוכל פשוט לקבל ממישהו אחר, ספר אחר או מוצר אחר. אוקיי, עכשיו הבנתי. אז צריך את הקרדיט כדי, קרדיט לאמינות. אבל רגע, מי נתן את הקרדיט? אז איך הכל מתחיל? איך אפשר להתחיל? נכון, כי אני נתתי לו ספר, אז מגיע לי קרדיט 100 שקל, אבל עכשיו אין לי עסק איתו, יש לי עסק איתך, אתה אומר, מה אכפת לי שיש לך קרדיט ממנו? זה מאוד פשוט. אתה עכשיו ביקשת ממני ספר, אתה נותן לי בתמורה באתר 10 קרדיט פישבוק. אוקיי? אני עם ה10 קרדיט האלה יכול לבקש ספר מכל בן אדם אחר. אני לא כבול אליך. אתם יוצרים כסף חדש. אולי, מי יודע לאן דברים יובילו בעתיד. זה ארון, אני לא בטוח שזה חוקי, נכון? זה כמו לייק בפייסבוק. ברגע שיש לך יותר קרדיטים, אז יש יותר אנשים שכנראה סומכים עליך, ואז עם האמון הזה אתה יכול לבקש ספר ממישהו אחר. נכון. אבל איך אתם ערבים לכך שהספר שאני נתתי למר וואי, אני אקבל אותו בחזרה? אם אני לא מקבלת אותו, אתם שוללים לו יותר את הקרדיטים? אז את לא תקבלי אותו בחזרה. בטח שלא. העניין הוא לא, זה לא השאלה, מדובר על נתינה. אני נותן לך את הספר, הספר נשאר אצלך, אני מקבל את הקרדיט, ועם הקרדיט הזה אני יכול ללכת ולעשות את מה שאני רוצה. נחמד. אנחנו כן מנהלים איזשהו מנגנון של רייטינג,
שבעצם טוב, אז מה באמת מדרג מתניע? אבל איך זה מתניע בהתחלה? ברגע שאתה רושם ספרים לאתר, אתה מקבל קרדיט התחלתי. מטעם האתר? מטעם האתר. אתה יכול לצבור עד 20 קרדיט, גם אם אתה מזמין חברים, נגיד פותח קבוצה של האולפן, ומזמין את כל החברים באולפן להצטרף ולרשום את הספרים שלהם, אתה מקבל קרדיט על זה. כמה עסקות כבר עשיתם? המומי? ערמומי, זה יפה. הרעיון שלכם, אני רק עכשיו הבנתי אותו לעומקו, והוא רעיון מצוין. אבל אתה יודע מה, זה רעיון מצוין, יש לי הרגשה שהשניים האלה יושבים פה, ועוד איקס זמן זה יהיה ההומלס הבא, לצורך העניין. אתר כאילו מאוד מאוד אטרקטיבי ומאוד מאוד מעניין. איך נרשמים וכמה חברים כבר יש? באתר יש היום בסביבות ה-800 חברים, הוא עלה לפני 5 שבועות לאוויר. וכבר 800 חברים. כן. איך אתם מתפרנסים מזה? זה הולך וגדל. בכמה דרכים. אנחנו כיום, בעצם יש פרסום מאוד מינימלי באתר, שמאפשר לנו ככה להתחיל, להתקיים. בעתיד אנחנו נמכור קרדיט, אנחנו נאפשר למכור את הכסף הזה, את הכסף הווירטואלי הזה, כמו סוג של בנק ישראל או משהו כזה, אם תרצה. אתם עלולים לאבד אותי בדיוק שם, מה זה למכור קרדיט? האמון שאני קיבלתי הוא בזכות עבודה קשה ונתינה אינסופית בגלל הלב הרחב שלי, ועכשיו אני יכולה ללכת עם זה ולמכור את זה למישהו תמורת כסף? נכון, כי אנחנו לא נאפשר את זה בשנה הראשונה כדי לא ליצור איזושהי אינפלציה, אנחנו רוצים שהקרדיט הזה יהיה שווה משהו. ובשלב מסוים אנחנו נאפשר לאנשים פשוט לקבל את מה שהם רוצים, תמורת סכום של כסף שהוא יותר זול כרגע אתם עובדים רק על ספרים, נכון? נכון. אתם תרחיבו את זה, אבל כרגע, איזה ספרים כבר עברו שם? יש גם ספרי מזכרת, ספרי אספנים, ספרי ילדים, ספרי מתח, ספרי קריאה, עיון, בעצם זה יכול לשמש סטודנטים שלא רוצים לקנות ספרי לימוד והם רוצים בעצם לקבל ולהחליף, הורים לילדים שהם בבתי ספר. ואגב, הזכרת שאנחנו מתחילים עם ספרים, באמת התוכנית שלנו היא להתרחב למוצרים אחרים. מה היה המוצר השני הבא? אנחנו כנראה נמשיך עם מוצרי מדיה פרטית, מה שאנחנו קוראים לזה, אם זה דיסקים, DVD ומשחקים, משחקי קונסולה, ובהמשך גם למוצרים לילדים וכל מה שקשור בעולם התינוקות, שזה מוצרים שהאורך חיים שלהם קצר מאוד. זה אתם יכולים לעשות בוכטות של כסף. בוכטות של כסף. בדיוק בגלל זה אנחנו עכשיו... אבל לא הבנתי איך אתם מרוויחים מזה. קודם כל, כרגע אנחנו עוד לא מרוויחים, אנחנו רק התחלנו ואנחנו באמת רוצים להביא איזשהו מסר לעולם של צריכה חכמה. וזה אולי הדבר הכי חשוב. הוא יודע איך לדבר אליי, אתה מבין? אבל תכף אני מחכה אבל לפאנצ'ליין, הרי בסופו של דבר אתם צריכים גם להתפרנס. נכון, אז המודל העסקי שלנו נשען על 4 רגליים. אחת בעתיד זה באמת מחירת קרדיט למי שרוצה לקבל יותר משהו רוצה לתת. הדבר השני זה מחירה של מוצרים. אם לא מצאת מה שחיפשת בפישבוק, תוכלי דרך פישבוק להגיע בעצם לשותפים ולקנות את המוצר החדש שם. וגם אפיק של פרסום. ופישבוק זה מתכתב עם פייסבוק? לא, אין קשר, האמת היא, זה פישבוק. אוקיי, שאתם רוכבים על הצלחה של מישהו אחר, סתם, זה היה בציני. יאללה, אז בהצלחה, באמת בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה.